הלאה לכולם, ברוכים הבאים לעוד סרטון. שוב הגעתי לנקודה שבה תפסתי את שני הקרפיונים הגדולים. מקווה שיהיה היום עוד משהו מעניין. אני מתחיל עם הרבה בצק, שמתי קרסים גדולות הפעם, מתחיל עם הרבה בצק וזהו, נקווה שיהיה מעניין. גם היום יש רוח חזקה על הפרצוף, היא הביאה את כל הסבך וכל הג'יפה לכאן, אז קשה לי לזרוק כאן קרוב, אני זורק קצת אחרי הסבך והזרדים האלה שצפים פה על המים. נקווה שיהיה משהו מעניין. הפעם הבאתי איתי שתי סוגים של בצק, בצק רגיל, קמח ומים, ובצק ועוד בצק, קמח עם המים של הקופסת שימורים של תירס. עכשיו התחלתי עם התירס, עם המים של התירס, נקווה שיהיה משהו ברבע שעה הקרובה. במידה ולא, הבאתי עוד איזשהו חומר שאני אוכל להוסיף אותו לבצק הרגיל. בוא נראה איך יתפתח פה ולפי זה אני אחליט. שתהיה לכם צפייה מהנה, תודה רבה שאתם צופים, לא לשכוח להירשם לערוץ. הייתה אכילה במצוף, משהו קטן, לא הייתה שקיעה רצינית, ראיתי שנתנו ביס. לא יודע אם רואים, אבל יש הרבה בועות מסביב למצוף, זאת אומרת שיש דג גדול למטה, נחכה לו. הופה, המצוף התחיל לזוז. יש דג. טוב, יש מושט. תיארתי לעצמי שזה מושט, גם קודם היו אכילות ולא של קרפיון. רגע. יש מושט, מושט לבן, יפה. לא גדול. ביי ביי. טוב חברים, אני כאן חצי שעה. לבינתיים רק מושט אחד. מדי פעם איזושהי אכילה קטנה. כנראה של מושטים קטנים. מכירים את הבקבוק הזה? רץ המון ברשת, בסרטונים, מראים שיש כמה טיפות, מביאים עשרות ומאות של דגים, הוא עושה בלגן במים. זהו, תרגמתי את כל הסינית הזה, ומצוין כאן שזה לדגים מסוג קרפיונים, אז בואו ננסה. המים עם התירס לא הביאו קרפיונים, בואו ננסה את זה. בואו נראה. שמתי כאן בקוס. מסריח בטירוף.
מקווה שזה יעשה משהו. שמתי בבצק, וגם חזר ריק, כנראה שזה מושטים פירקו את זה. שמתי את הסירופ האדום הזה, בגדול תרגמתי את כל מה שרשום עליו בסינית, ומצוין שזה מיד של תולעים אדומות. בואו נראה, כולם אוהבים תולעים אדומות, לא? מסריח בטירוף. ובינתיים זבוב אחד כבר הגיע לזה. יאללה, שיהיה בהצלחה, נעדכן אתכם. שוב, מצוין על הבקבוק שזה סירופ של נוזל של תולעים אדומות. זהו, יש שם עוד קצת מלון לריח ומשהו כאלה, משהו כזה. אז אני מקווה שיהיה מעניין. ובינתיים הבצק עם הטירס לא עשה את העבודה, הביא לי מושט אחד וכמה נגיעות. אני צריך שקיעה גדולה של איזשהו קרפיון. נעדכן אתכם אם החומר הזה עוזר או לא. טוב, לא רק שלא עבד, גם חזר מלא. איך, לא בא לי לגעת בזה. טוב, ננסה שוב. ניתן לזה עוד הזדמנות. חוץ מזבובים. חוץ מזבובים זה לא הביא משהו. הופה, בואו ננסה, זרקתי למקום אחר. יש רוח די חזקה וקצת גלים. נעשה אולי בזריקה הבאה לתת יותר עומק, נביא את זה לקרקעית. פשוט יש המון זרדים וענפים שיעפו פה עם הרוח ותקועים למטה ולא בא לי להתאפס. ננסה לזרוק את זה ככה. נראה, אולי אם שזה קצת צף למעלה, אולי זה יניע אותם לעלות. בינתיים לא קורה כלום עם הכרסים, עם הבצק, עם הרוטב הזה. עבדו עליי. אופה, משהו טוב. כן, משהו טוב. וואה. וואו, משהו טוב מאוד, והוא גורר איתו. וואי, איזה פייט. הוא גורר איתו את כל ההסביה הזאת על המים, כל העצים, אני מקווה שלא יסתבך לי.
גם טוב. לשם נון הולך. וואי, אתה כבד. איזה כיף. טוב. איזה יופי. משחרר אותך. איזה כיף. איזה יופי של ספנון. ראיתי שזה קורה. ביי ביי. נפל המים. טוב חברים, אז היה לנו ספנון יפה. חשוב לציין שהוא נתפס על בצק עם מים של טירף ולא על הבצק האדום הזה עם הרוטב של התולעים. זהו, אחרי המון המון זמן, לדעתי בזבזתי המון זמן על הרוטב האדום הזה, די עיכב אותי, וזהו, התממתי יותר מדי עם הרוטב הזה ועכשיו עברתי לבצק, ועם הבצק לקח משהו כמו איזה רבע שעה שהספמנון הזה נינעל. אבל כיף, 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 יש מושט, יש ספמנון,